<mel cupcakes> פלד. כן. אתה יודע, זה מצחיק, אתה יודע, אתה היית פה בתוכנית שש פעמים, לא פחות, אשכרה ספרתי לפני זה. וואו. אבל תמיד היית עם עוד ראפרים, אז זו פעם ראשונה שזה רק שלושתנו, תא עני ואור הקטן. הכי טוב, אינטימי ככה, רגוע, בלי כאב ראש. מעמד מרגש, מה? את האמת שכן. אז רגע, פלט, בוא, בוא נלך רגע אחורה, הכי אחורה, כמו שאני אוהב לעשות פה. יאללה. מתי התחלת לשמוע היפופ? וואו, אני חושב שהייתי בן שבע, משהו כזה, כאילו, זה היה מוזיקה, זה התחיל בתור זה שאני אוהב פשוט לשמוע מוזיקה, שזה לא היה רק היפופ, אבל היה שם גם קצת ביסטי בויז וכל מיני דברים שקשורים לרוק יותר. ובאיזשהו uh, שלב נתפסתי רק בהיפ-הופ, uh, כי פשוט היה קל לי לשיר את זה בעצמי, כאילו בתור ילד, אפילו שלא הבנתי מילה ממה שהם אומרים, הייתי ממציא מילים מעצמי, אבל זה היה יותר קל לי לחקות את... Uh... אדרוק מביסטי בויז מאשר את uh, ג'י מוריסון מהדורס נגיד, או משהו כזה. ולמי שלא אותה, יודע, אתה בעצם גדלת רחוק מהמרכז במנחמיה. כן. היו שם עוד אנשים ששמעו היפופ, או שאף אחד לא יבין מה אתה רוצה ממנו <laughs> <ב> לא, <laughs> לא. <laughs> לא בכלל. הייתי הילד היחידי עם רסטות, הילד היחידי עם חולצות אוקי וספורט. הייתי הילד היחידי ששומע היפופ. כל החברים, היו לי שניים, שלושה חברים ממש קרובים ש... אחד מהם, חבר הכי טוב שלי, היה שומע רוק כאילו, ומטאל. ואת האמת שאח שלו גם כאילו גילה, אח שלו כאילו פתח לי את הצ'קרה על הביסטי בויז. כי ביסטי בויז גם הייתה להקה שמישהו אוהב רוק היה שומע אותם. והיה לי כאילו, היה לי קסטה, או קלטת, לא יודע איך הוא מקלטת או קסטה של טייפ, מה ההבדל בין זה, לא משנה. ו... והייתי שומע רק צד אחד, כאילו, וכל פעם מעביר אחורה ושומע את השיר הזה. ואז הוא אומר לי, מה, אתה לא, אתה לא מכיר את הצד השני, את סורת שוברונט?

חמישים פעם, כאילו, זה לא נמאס לי, אני כאילו מחרפן את האנשים מסביבי. אם אני אוהב שיר, כאילו, אני קם איתו, אני הולך לישון איתו, אני מצחצח שיניים איתו, אני שומע אותו בפלאפון, שומע אותו בבית, שומע אותו באוטו. אז עד היום. כן, ככה עד היום. ו... ומתי בעצם שמעת פעם ראשונה רב בעברית? רב בעברית, אני חושב, פעם ראשונה זה היה שב"כ סמך. היה אצלנו כזה בצפון תמיד ויכוח בין החבר'ה היותר גדולים, כאילו של אחים שלי וזה, שהם כאילו התווכחו, כאילו היה כזה, התחלקו לקבוצות בין שב"כ ס"ך ליהודים. זה היה תמיד פיצול כזה של, של כל, כל החבר'ה. ואני חושב שהייתי בלילה אהבה בצמח, אני לא סגור על זה, אבל שב"כ איפשהו נכנסו לי בסוף האלבום הראשון כזה, ממש נראה לי אחרי שהם כבר התפרקו, אני כזה גיליתי אותם. ואז לא קרה עם זה הרבה, לא יודע, היה עטיפה של נונתק נראה לי, אני קצת מאבד את הסדר הכרונולוגי. אבל הייתי הרבה זמן בשב"כ, בהתחלה כאילו הפריע לי קצת, כאילו נרתעתי מהם כזה, ברמה של כאילו, כי כאילו זה קצת הזכיר לי את ביסטי בויז, ואני כזה מאוד... היית קנאי לביסטי. כן, כאילו ילדים מתעסקים בשטויות בדרך כלל, אז הייתי ילד שהתעסק בשטויות, ואמרתי, מה, זה ביסטי בויז, זה, זה, זה תראה, הייתי משמיע לאנשים, תראה, זה ככה וזה ככה. קיצר, אבל מהר מאוד השתחרר לי עד שקרה והתחלתי לאהוב גם את שב"כ כי, כי הם פשוט גדולים. וכמובן סבלים מן על אחרי זה, ואדג נחש ו... היית נוסע לתל אביב למסיבות בג'י ספוט? הייתי מאוד צעיר, אני פעם אחת השתתפתי בתחרות פרי סטייל בג'י ספוט. אני זוכר את התחרות הזאת. זהו, הייתי, הייתי כאילו... זה היה מבחינתי לנסוע לתל אביב, זה, זה דורש הפקה. אתה יודע, ילד בן ה-13-14 שרוצה פתאום לנסוע באוטובוסים וזה, אז הייתי תמיד צריך לצוות איזשהו חבר שההורים שלו הסכימו לו להצטרף אליי, ואיכשהו לדאוג שנשען אצל אח שלי או אצל מישהו שקשור. אבל הייתי מגיע תמיד, כאילו, שהייתי עוצר, נוסע לאח שלי בדרום, עוצר בתחנה המרכזית, יורד למדמן, כל דיסק שיוצא ישראלים עם עצבני, מיקרופון למקסימום, כל זה פשוט לא קונה הכל. שם משכנתה, קונה איזה חולצת אורקי של סנט לואיס, 500-400 שקל, לא יודע כמה זה עלה, אז זה היה המון כסף, היום אני כאילו... השרוכים של הנעליים שלי עולים ככה, אבל השקל עלה. אגב, השמועות אומרות שאין שיר שיצא בישראל שאין לך בארכיון. אני, יש מצב, כן. אני לא, אתה יודע, יש דברים שפספסתי בכוונה, כי לא רציתי כן. פשוט. אבל אה, היפ-ופ ישראלי, אני מכיר, אני עוד הרבה שנים, לאחרונה הפסקתי קצת לעקוב, אבל אני מכיר כאילו, עד אה, לפני 4-5 שנים, יש לי הכל כאילו, מה שאתה רוצה. דיסקל די-די-די-מובים, אתה יודע, אני מכיר אותם. נד... בטח, נדבר על זה אוף רקוד אחר כך. <laughs> uh, מתי <laughs> התחלת אתה לעשות רב בעצמך? Ee, בתקופה שהייתי שומע מוזיקה, אז שוב, כמו שזה היה, זה לא היה רק היפופ, זה היה, רציתי ליצור, רציתי כאילו לשיר, לא יודע מה רציתי, רציתי לעשות מוזיקה בעצמי. אז בהתחלה הייתי סתם כותב שירים מטומטמים ומתלהב שאני כאילו, שיש לי שיר, והייתי עושה בחוברת שיר, שיר אחד, שיר שתיים, שיר שלוש, כמו ילד כזה מתלהב. ו, ואז לאט לאט קלטתי שהדרך היחידה שלי לבצע את זה, זה בראפ, אז כאילו... עשיתי את זה. נראה לי ששמעתי את שב"כ, אז התחלתי גם אתה יודע, לנסות לעשות את זה כמוהם, כזה באיזושהי צורה. אז אתה יודע, כמובן שאנחנו צריכים לדבר על רגע משמעותי בקריירה שלך, אבל לשאול אותך איך התחברת לאפ האוורים מפיוג'יז, ובסופו של דבר נכנסת לאפי הטרופרס. זה סיפור מעניין. הייתי מקליט מלא דברים בבית, בכל מיני צורות ובכל מיני דרכים. <אטי> הייתה לי אז להקה, להקת רוק כזאת שהיינו, שנקראה מחלקה סגורה, שהיינו פשוט מופיעים בכל מיני אירועים כזה בצפון וזה ועושים בלאגן. <אטי> והיה לי כל, כאילו, פשוט אספתי במשך איזה חצי שנה כל מיני קטעים, כאילו, סתם, שיר שהקלטתי איתם באיזה סטודיו של מישהו, ושיר שהקלטתי בבית, ושיר שהקלטתי אצל חבר, כאילו עשיתי מיקס כזה של מלא דברים, ביטים שלי, לא מקוריים, לא זה, היה לי כזה על מיני דיסק. ו... וכאילו הבאתי את זה לכל מי שאני מכיר, כזה, אתה יודע, לחברים, לזה, לצ'ולו נראה לי הבאתי את זה אז, לא זוכר בדיוק זה. ואז אח שלי התקשר אליי ואמר לי שהוא שמע שיש איזה הרכב שנקרא פרוורים מפיוג'יז, בב... ב... בעסק שחור הם דיברו, הם היו, התארחו שם. והם מחפשים כל מיני ראפרים, כאילו, צעירים ל... לעבוד איתם. והוא אמר לי שהם נשמעים כאילו קשוחים וזה, והוא הגניב אותי עליהם וזה, ואז... וגם ניגנו בעסק שחור, אז חיכיתי איזה לילה אחד, שמעתי את השיר שלהם בעסק שחור, שניגנו את קיקר uh, פארטי הראשון, הגרסה הראשונה. וואי, וואי, השונה. אני הראשונה. <laughs> ואז פשוט פניתי אליהם, אני לא זוכר אפילו איך, שלחתי להם בדואר, אני לא יודע מה, איך הייתה התקשורת הזו, שהיה טלפון או משהו, דואק, כאילו התקשר אליי, דואק או מישהו התחיל לדבר איתי. ושלחתי להם את המיני דיסק, והם כאילו אחרי איזה יומיים, כאילו גדי המפיק הזה התקשר אליי, ואמר לי שהוא פשוט עף על זה, וכולם שומעים את זה שמה, וה ופשוט נסעתי באיזה ארבע אוטובוסים למודיעין, ובאתי אליו הביתה. חשבתי, אני הולך להיכנס לאיזה אולפן משוגע, ואני מגיע לבית של הבן אדם, כאילו, אתה יודע, נראה כמו איזה הומלס שם, ופשוט הוא השמיע לי ביטים. ואני כאילו, אתה יודע, אני לא, לא מורה כאילו ב... איך עושים, מה עושים, מה זה, הוא פשוט אמר לי, בוא, תשמע, יש פה מיקרופון, כאילו, תכתוב משהו ונקליט. ואז פשוט יצאתי למרפסת שם, בבית שלו, במודיעין, וכתבתי את uh, תל אביב על הכוונת במרפסת שלו. זו פעם שנייה שאני משמיע את השיר הזה. <אח> הראשונה הייתה בתוכנית הראשונה ראשונה ראשונה שלי כאן. וואלה. אז אתה uh, יודע, השמעתי שם את השירים שמגדירים מפה בעיניי, אז זה אומר הכל. מדהים, מדהים. אני חושב שזה שיר גרוע, אבל בסדר, אתה יודע. סתם, זה לא שיר גרוע, זה תקופה, אתה יודע, זה... טוב, זה קטע של אומנים שאחר כך תמיד שונאים את השירים שלהם. לא, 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 ממש, אין לי את הקטע הזה, לא מסכים איתך. אני, אני, אני כועס על אנשים ששונאים את השירים ונמאס להם לנגן. אני נהנה, אני מנגן את השירים שלי כל פעם מחדש, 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 ואני נהנה כאילו... אני מגלה אותם כל פעם מחדש, ואני משחק איתם כל פעם מחדש בצורה שאני מתאהב בזה שוב, אבל... זה באמת תקופה שכאילו, זה כאילו שיר שאני עוד לא... לא יודע, עוד לא מצאתי עדיין את מה, את מי אני כזה, אתה מבין? וזה שיר טוב, אבל אני אוהב אותו, אני אוהב את הביט, אני אוהב את ה... תשמע, זה גם הייתה תקופה, בטרופרס פשוט יצאתם ככה מול כולם והנהגתם איזשהו גל חדש בהיפ-הופות. כן, אני חושב שכל מה שקורה עכשיו, כל מה שקורה עכשיו במוזיקה, בהיפ-הופ וזה, זה זה, זה מתוך הזממה. זה או יוצאי הטרופרס או אנשים שגדלו על הטרופרס. בדיוק, זה האווירה, זה כאילו לבוא, אנחנו... זה כאילו שבר את, ה את, ה את, ה את הנורמה של להיות uh, קשוח, של להיות uh, בלינג בלינג. כאילו אנחנו אוהבים בלינג בלינג, אבל אנחנו סגנון אחר של בלינג בלינג. יותר פנקיסטים מעורבבים עם טבריאנים, לא יודע, קשה להגדיר את זה. אבל uh, זה הדיבור החדש. ומשם גם צמח הקבינט אחר כך. Uh, כן, זה גם סוג של uh, השתלשלות של הדברים. פלט וורטגה התחילו שם. בדיוק. כן, ו... אנחנו צמחנו מה... פלט וורטגה יצאנו מהטרופרס, ואז uh, שנהיינו כזה בדרך העצמאית שלנו, אז ככה פגשנו את אקסום, ופגשנו את קונט מושון, ואז uh, התחיל להיות ערב הופעות של הקבינט, ש... ששלושת ההרכבים האלה הופיעו ביחד, ולאט לאט זה תפס כאילו, אנשים זה נראה כאילו אנחנו הרכב, כי כל הזמן היינו כולם ביחד על הבמה, גם כשהם הופיעו אנחנו היינו, וגם כשאנחנו הופענו אז הם היו, וכאילו... נהיה כזה הקבינט. יאללה, פלט וורטגה, משלוח מיוחד. וגם די.ג'יי מש וגם כהן ואורי שוחט, תל אביב. נכון. בעצם באלבום הזה, משלוח מיוחד, נולד שיתוף הפעולה שלך עם צוות ההפקה הזה עד היום. נכון, עם... אז זה כאילו נולד. אנחנו הכרחנו אותם, לכ... הכרחנו אותם שזה יקרה. זה כאילו, לקחנו, אני הייתי בא, בתקופה של פלט וורטגה, הייתי בא לכהן הרבה, והייתי שומע מלא ביטים, ואמרתי לו, די, די, די ת, ת, תביא לי. כל הזמן אני רב איתו, כאילו, תביא לי את הביט הזה, אני רוצה את זה, אני רוצה... גם את קונג פו, אני זוכר ששאבתי את הביט ו ואמרתי לו שהוא חייב לשחרר לנו אותו. ואז קרה מצב שבגלל שהוא עשה את ה... אנחנו הקלטנו אצל שוחט לפני, שקרנו, כאילו לפני שעבדנו עם כהן. אבל כשהתחלנו לעבוד על ביטים של כהן, וזה ממש במשלוח מיוחד התחלק 50-50 בין שוחט וכהן באלבום, אז כהן התחיל להיות כאילו באולפן יותר, כי הוא רצה לקחת חלק, ו... ולאט לאט נוצר כל הדיבור, נוצר לנו כזה מין הוויה כזאת ביחד, וכיף, אז כאילו... ואני משכתי את זה גם לאלבום שלי, הראשון, והשני. טוב, ואז באמת עשית את האמת, חרקות, האלבום... חרקות זה אלבום שנרקח במשך הרבה מאוד זמן, נכון? הוא... אה, אני אגיד לך מה, הטכנית שמסתכלים על הזמן עבודה מי שאני חוזר לה... מהאולפן עד שהאלבום יוצא, לוקח שנה וחצי, אתה יודע, משהו כזה, נראה לי. אבל תכלס, תמיד לוקח לי זמן לחזור, נגיד, אחרי פלד וורטגה אני שנה לא עשיתי כלום, כאילו, כי הלב שלי נשבר, סתם. כאילו, אתה יודע, היה לי קשה. זה קשה. כן, זה קשה. היה לי מאוד מוזר, כאילו, להגיד, מה, אני כאילו יבוא פלד? אני? את מי אני מעניין בכלל? ולאט לאט כזה מהפידבקים ומהאנשים וזה, ושוחד גם אמר לי בוא, אתה חייב, וזה וזה, ואז כאילו... חזרתי, אז לקח לי זמן, אבל ברגע שמצאנו כיוון ונינלנו על זה, אז רצנו. אבל תמיד קורה משהו, כהן פתאום טס לפה, זה ככה, כאילו אין מה לעשות, אנחנו כולנו, יש לנו פה עוד הרבה עיסוקים ועניינים, ו... אז דברים לוקחים זמן, אין מה לעשות. כן, אני פשוט זוכר שכל מיני שירים טפטפו, היה מוגז עדין, מזומנים, כן. תן להם בראש, כאלה, נכון. חלק נכנסו, חלק... נכון. שם התחלתי לחפש כזה, מה, מה אני בעצם עושה, אתה מבין? כאילו... מזומנים, זה קליפים הראשונים שעשיתי בעצם, והתחלתי כאילו לחפש מה, אתה יודע, לא ידעתי מה ייכנס לאלבום, מה לא ייכנס לאלבום, אבל התחלתי כזה לבדוק מה הפידבק, מה אנשים חושבים, מה מרגישים, יש פה קהל, יש עניין, יש דיבור, וזה כזה התגבש עם הקליפים, עם הכל, אתה יודע. ומפה לשם עברו כבר ארבע שנים מאז שיצא האלבום הזה. איך <אח> אתה מסתכל עליו עכשיו? ארבע שנים, אתה בטוח? 2012, לא? נכון, נכון, ארבע שנים. כן, אז זה הרבה יותר זמן גם, כי עבדנו לפני, כאילו. זה אלבום שהוצאתי אותו, אז הוצאתי אותו בהופעה של ההשקה. עכשיו עשיתי משהו אחר, עכשיו הוצאתי אותו, ואז אנשים באים להשקה, כאילו, אתה יודע, אחרי. שילמדו, <שילמדו> את המילים קצת. כן, שילמדו, וגם, אתה יודע, כאילו שיאללה, שחרר, קחו את המוזיקה, תהנו, זה לא כזה, לא צריך לעשות מזה כזה ביג דיל, אתה יודע, כולה אלבום, בוא נתקדם, מבחינתי כבר. הראש שלי באלבום הבא. אלבום הבא, לא מחכות לו, לא, זה... אין, מה, אין פה מה לחפור. זה גם בטוח ייקח איזה שנתיים, אבל... אה, לא תלוי בי כל כך. באבה בום! וואט! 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 כפרה עלי <laughs> הוא ראין. ג'יגה ג'וס, רדיו בינתחומי, מאבה ששת נקודה שתיים FM, אז שמענו את uh, באבה בום, פלט, בכל אלבום אתה חייב לפחות שיהיה חד כזה, שמשלב רוק. לגמרי, נכון? לגמרי. ואני מאוד אוהב שאתה עושה את זה, אתה יודע, זה ממשיך את המסורת של שב"כ ורייג' שאתה מזכיר פה, ולא במקרה. לגמרי. וזה באמת, זה חלק גדול מההשפעות שלך? ברור, אני מבחינתי ברוק אנד רול, אני לא יודע, כאילו ראפ אני עושה כי אני פשוט, תראה, זה הדבר שהיה לי הכי פשוט לעשות. אם הייתי יכול לתפוס גיטרה הייתי תופס. סתם, לא, אני איש של תופים נראה לי יותר, הייתי מתופף. וואי, לגמרי, אני רואה אותך בסוואג. להוציא אנרגיות. אבל כן, זה, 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 זה ב-DNA שלי, האווירה הזאת. זה תכלס מה שאני אוהב לעשות. ובארץ זה יתחבר ממש טוב, כי אנחנו מדינה שאוהבת רוק, אז אה, היפ-הופ ורוק ביחד זה תמיד, אה, תמיד הולך טוב. ואתה גם מהר מאוד התחלת להופיע עם להקה, עם דאבל אפור. כן, אני מההתחלה ידעתי שאני רוצה להקה. גם בפלט וורטגה היה לנו הרכב שהחזיק איזה חצי שנה עד שאורטגה החליט שהוא לא רוצה להקה, וחזרנו לדי-ג'יי, אבל הייתי תמיד, תמיד רציתי לייב. תמיד, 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 תמיד אני צריך מתופף מאחוריי, אני צריך את האנרגיה הזאת, זה, זה, זה מה שמוציא ממני, כאילו. זה מה שאנשים מקבלים תמורה, אתה יודע, בלייב. ואתה חושב עליהם מתישהו לעשות אלבום שלם כזה, בסגנון כזה, או אי-פי עם להקה, משהו? מה, מבחינתי הייתי צריך לעשות את זה כבר לפני חמש שנים, אתה יודע, זה חייב לקרות, אבל ב... ב אני חושב ששיקולי תקציב והתעסקות ואנשים, אני חושב שגם בארץ אה, לנגנים מאוד מאוד קשה, כאילו אני, דאבל אפור, הם לפי דעתי מושלמים לזה, הם הלהקה שלי. כי הם הכי כאילו לא... הם כאילו מוזיקאים שלא אוהבים מוזיקה, הם פשוט אוהבים את הדברים הכי פשוטים והכי כאילו, הם אוהבים אי פופ ו... אבל נראה לי שמוזיקאים בארץ עדיין כזה לא בשלים לנגן אי פופ, אתה יודע, קלאסי כזה, להבין את המהות של זה. אז זה משהו שקשה מאוד לעשות, קשה, קשה, כאילו, תופים, סאונד תופים, להביא את זה כמו שצריך, ואתה יודע, לעשות את זה כמו ערוץ, כמו ביסטי בויז, כמו... זה דורש הרבה, אז אני כאילו, זה נעליים שאני לא נכנס אליהם עדיין. אני אתן למי שטור זה לעשות את זה, שזה הדג נחש, שהם אלופים בלהביא את הגרוב הזה. אבל מתישהו זה יקרה, ללא ספק, זה חייב לקרות. אז אנחנו נחכה, ובינתיים, אתה, אז באמת אני אוהב את זה שזה שיר באלבום. ובאמת, אתה יודע, דיברנו על ההשפעות, דיברנו על מי שמעת, ו... זה באמת אחד הדברים שאני הכי אוהב באלבום מחדש. יש תחושה שיש פה את כל ההשפעות שלך, את כל מה שאתה אוהב. החל מהרבי די כן. ראפ, דרך טראפ, מזרחית, רוק, יש תחושה שכל ההשפעות האלה התמזגו לתוך האלבום הזה. לגמרי, לגמרי. כן, אין... אה, לא ריחמנו. וזה באמת אולי ההבדל העיקרי מהאלבום הקודם לדעתך? שנכנסת פה יותר? אה... אה, לא. כי... תחשוב על מה שאמרת עכשיו, ותחשוב על זה בקונטקסט של חרקות, אתה תבין שגם בחרקות היה רוק, היה טראפ, היה אה, מזרחית, נערה מדליקה, גם קפקף יש בו, חבוי בו איזה משהו מזרחי. אה... פשוט פה ת, עשינו, עשינו את אותו דבר, היינו יותר מפוקסים, יותר ממוקדים, יותר ידענו מה אנחנו רוצים, לא חיפשנו המון, אה... והלכנו עם זה עד הסוף. אה, אנחנו כאילו נהיינו יותר ממוקדים, אז אני חושב שהאלבום נהיה יותר ממוקד. כשאתה אומר אנחנו, אתה מדבר על דה, כהן ושוחט? אורי שוחט ומיכאל כהן. ובאמת, אתה מרגיש שאולי יש איזשהו סליחה על השאלה הקצת הפלצנית, אבל שיש איזשהו מסר עיקרי לאלבום הזה? מסר עיקרי. והמסר, שאני עשר, סתם. תשמע, אני הפסקתי ל... אני לא חושב ש... אני... לא, אני מסתכל על מסר בתור משהו אחר לגמרי. כאילו, אני לא... אני לא בא לחנך אף אחד פה, אתה מבין? כאילו, אין לי... אנשים לא אוהבים גם שאומרים להם מה לעשות, אתה מבין? אני לא בא לספר להם עכשיו, המצב הוא כזה וזה ככה. ו... כאילו, אני יכול לתת להם אותי, שזה הדבר היחידי שאני עומד מאחוריו, שזה אני ומה שאני חושב ומה שאני מרגיש. ואם אני אלך עם זה עד הסוף, ואני, אתה יודע, ממש ארצה... לרגש, או ממש ירצה להשפיע, אז יצא משהו טוב, אתה יודע, מוזיקה, כאילו משהו שאין לו תאריך תפוגה. כי אתה יודע, יש גם מהקצת שצריך לדבר עם אנשים על האלבום, או מרעיונות אחרים שאתה עשית. יש את השאלה פה, אם אתה יודע, עובר פה יותר ייאוש, או תקווה, כי יש גם וגם. כן, זה מיקס. מישהו יכול להגיד שהוא בן אדם מאה אחוז מאושר או מאה אחוז עצוב? אנחנו במיקס, אנחנו מדינה שהכל פה במיקס, הכל מעורבב עם הכל. כאילו, אתה יודע, מדרום, מזרח, מערב, הכל פה מתערבב, האוכל מתערבב, השפה, כאילו, אנחנו מדברים חצי אנגלית, חצי ערבית, חצי לא יודע מה. אז גם האווירה, אתה יודע, זה לגמרי מה שהרגשתי, אתה יודע, הרגע שהרגשתי ש... שאני עצבני ובא לי ל... אתה יודע, אני תמיד מתחבר לאיזושהי דמות כזאת, אתה מבין? נגיד בא בבום, זה, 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 זה הילד הזה ש, שמעריץ uh, להקות ותולה פוסטרים ומחזיק את המטאטא ומדמיין שזה גיטרה ושובר את החדר. אז כאילו שם הייתך, אמרתי, אני רוצה ת, לילד הזה לעשות שיר. ו, ובמקום אחר עשיתי למישהו ששברו לו את הלב, הוא עכשיו עצבני ובא לו כאילו, אתה יודע, להתפרק על החיים שלו ולעשות מלא דברים מטומטמים. Uh, כל שיר אווירה אחרת, שיר אחד דמיינתי שאני מיליונר, שיר אחד דמיינתי ש... שאף אחד לא התעסק איתי ואני גנגסטר, שיר אחד פשוט הייתי בכיף שלי, שיר אחד רקדתי בחדר עם אוזניות ואמרתי אני רוצה שיר שכל השיר יהיה ריקוד, ריקוד, ריקוד וכל פעם קורה משהו ואז יצא לי קוקוס, יאו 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 הכל כזה, תזוזתי okay. כזה, פעם אני פה, פעם אני שם. ואיפה אתה עומד עכשיו במחיית ההגשה? אני מרגיש טוב, את האמת, אני מרגיש טוב, אני יודע מה אני רוצה לעשות, אני די ממוקד, כאילו, על הדרך שלי והכל בוא, אני תמיד אתלונן, אתה יודע, אני בן אדם כזה, אני אוהב להתבכיין לפעמים, אבל אבל באמת שהכל טוב, כאילו, אני מאוד רוצה... אני בתקופה עם הרבה השראה, יש לי הרבה רעיונות, הרבה מחשבות, בא לי, כאילו, אני מרגיש ש... שהמוזיקה מגיעה לאנשים, שהיא נוגעת באנשים, אנשים נותנים לי ביקורות טובות, אומרים שזה עוזר להם, ו... וזה עושה טוב, כי זו המטרה. וטוב, יש דבר אחד שלא דיברנו עליו, פלד. על? הופעת ההשקה! אומייגאד! Oh כן, דבר אליי, מה, מה התכנון, מה קורה? בדיוק אתמול תפסנו את עצמנו שזה עוד שבועיים. כן, לא יו. שמתי לב, יו, איך הזמן עוד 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 עובר. שבועיים, זה, וזה עוד זה, זה עוד שבועיים, זה ממש עוד מעט. זה עוד שבועיים, זה ב-26 לאפריל, זה יוצא יום שלישי, חול המועד, פסח. זה קורה בברבי, ואני שם מנגן כמעט, כמעט, כמעט 90% מכל האלבום החדש. ואני מארח שם את הדג נחש, שיבואו בהרכב מלא. ואת הקבינט שהם המשפחה שלי והאחים שלי וחיים שלי וקפה שחור חזק שהם כפרה על החיים שלהם ועוד מושונוב יבוא וינגן לנו שם כל מיני מנגינות כמו באלבום כמו באלבום וגם עוד איזה כמה אקסטרות וכמובן שמתן מבית ספר שניגן בבא בבום, שהוא כבר אה, אורח כבוד בהופעות שלי וזהו וחגיגה איזה כיף אתה מתרגש כבר זה בא לי כזה בגלים, שאני כאילו... שקלטתי שזה עוד שבועיים, אז כאילו לא, זה לא הלך אצלי להתרגשות, זה הלך אצלי לעצבים, ולא, ולא, ו, והתחלתי כאילו לכעוס על כולם כזה. למה אתה לא זה? למה לא ככה? למה לא מנגנים? לא, צריך עוד חזרה, צריך עוד... זה, התחלתי כאילו להתעצבן. <אם> אני מאמין שאני אתרגש, כן, אבל תוד, זה, זה בעיקר לחץ כרגע. לחץ כאילו להספיק ולעשות דברים, ושיהיה טוב, ושיהיה אנשים, ושאתה יודע... יהיה טוב, יהיו אנשים. בעזרת השם. וטוב, אם יש זמן, רציתי באמת לדבר איתך על החיבור שלך לדג נחש. אתה עובד איתם כבר לא מעט זמן בעצם. כן, את האמת שכן, אני עובד איתם הרבה. זה כבר אה, השיר הנוכחי, לא מה שיפיל אותי, באלבום שותפים בעם, זה כבר היה שיתוף פעולה שלישי. כולל להביא את המכה? כולל להביא את המכה, ואז הכל הסתדר. ו... הרכו אותי מלא פעמים, ובאמת מהאלבום הקודם שיצא הכל להסתדר, הסינגל, אז גם הוא רץ הרבה ברדיו, והייתי איתם בהמון המון הופעות, ושהם החליטו, לח החליטו לעשות את האלבום משותפים בעם, שהם נותנים כאילו במה ל לאומנים אחרים לשיר, והם מנגנים. נרא הם, כאילו לי הם אמרו את זה הם נראה לי לפני כולם, ואמרו לי, תשמע, זה הולך לקרות, ואין מצב שאתה לא שמה, ותתחיל להכין את עצמך. אתה בעצם הראפר היחיד באלבום הזה. אקו אקו, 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 גם, אקו, אקו, אקו גם, אקו גם, אקו גם. וואלה, אקו שם. ביג אפ לאקו. ביג אפ לגמרי, רוצחת, רוצחת מלידה. וזה פעם ראשונה בעברית אצלה גם. כן, פעם ראשונה ולא אחרונה, הייתי אומר. וואלה. כן, נראה לי שעברית זה ה... אחי, תביא לה לשיר בפורטוגזית, בזה היא תעשה את זה טוב. אחי, יש, יש לה את זה, אין מה לעשות. אני, אבל אתה יודע, בקשר אליכם, אדגנך שאתה... אני חושב שאתה קצת מחזיר אותם למקום של, ה... של הרב, של ההיפ-הופ, כי אתה יודע, הרבה פעמים uh, הם נתפסים כ... Uh, תודה. לא כל כך כלהקת היפ-ופ, לפחות בשנים האחרונות. ואתה די מחזיר אותם לזה. תשמע, הם תמיד, תמיד משהו, המאפיין שלהם הוא איפשהו פונקי, היפ-ופי, אתה יודע. לא צריך ל... כמה שנים בן אדם יכול לעשות, אתה יודע, את אותה מוזיקה, רוצים קצת לחדש, להביא קצת נגיעות. רגע, והם עושים את זה בכל אלבום. הם, נכון, הם עושים את זה בכל אלבום, וגם בכל אלבום מרפרפים, ואתה יודע, והם מתאמצים להביא את ה... את הטקסטים ואת ה... אתה יודע, את השש עשרה תיבות הטובות שלהם. Uh, כן, יש איזשהו חיבור. שוב, הדג נחש יכולים להגיד מה, מה הם רואים בי. אני לא יכול... לכבוד הוא לי שהם, אתה יודע, שהם אוהבים אותי. אני כאילו מתרגש מזה כל פעם מחדש ש שאני אשכרה, הם קוראים לי לעוד הופעה. אה, ah, אשכרה, עוד הופעה, יאללה, מדהים. חשבתי כאילו, סבבה, עשינו איזה כמה ו... Uh, ובאמת, כאילו, אין לי, אין לי מילים לתאר, אני אוהב אותם כל כך, ואני מאמין בהם, ואני פשוט מקבל מהם טונות של השראה וטונות של... אין, אני, זה החלום שלי להיות הדג נחש, אני אגיד לך את האמת. אוקיי. Okay, כאילו ו... להיות פלד, אבל... כן, אבל, אבל uh, להיות חלק מהדבר הזה. כן. וטוב, אין לנו הרבה זמן, אתה רוצה לתת אפילו, לא יודע, ורס אחד, אתה רוצה משהו... או... לא, נראה שפשוט לי... שפשוט ניפרד ו... לא, ליפ-ליפ. לא, אנחנו לא נפרדים, אנחנו עוד נתראה הרבה פעמים, אין לי ספק. לערב הזה, כמובן. לערב הזה. אה, אני רוצה שכל מי ששומע אותנו, לא יפספס את ההזדמנות להגיע ל-26 באפריל, כי היא הולך להיות מטורף. בברבי. True. Yes, sir. True. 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 אז uh, זהו, פלד, aka aka aka... aka... what? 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 בי ג'י אור הקטן, אנחנו מגיעים... אל תשפכו שמפיין על הטלפון שלכם. אלא אם כן אתם ליל וויין. זה לא עובד. לא שמפיין כי אתם לא ליל וויין. וואט? אז תודה רבה לכם, ואפילו סיימנו עם מסר חינוכי. לגמרי. אז אנחנו מגיעים לסיום הספיישל הזה, כאן בג'יגה ג'וס. ג'יגה-ג'וס. ספיישל פלד. תודה רבה לכם, פלד ואור הקטן. תודה רבה לכם, מאזינים שהייתם כאן בג'יגה ג'וס. רדיו בין תחומי, FM. JJJUSRADIO.com mm -hmm. ואנחנו על עננים מסיימים את השידור הזה. <אז> <אז>